אז בוקר טוב חברים, כאן שרה קליזו, וקודם כל אני רוצה לאחל יום קסום לכולם, יום מלא באנרגיות ווייב חיובי. זה לא... זה הטלוויזיה. שלום לכולם, אני שרה קליזו ואני ולוגר. סגור? כזה? הופה, אני מתרגשת. אני לא רגיל לדברים כאלה. אני מרגיש שהתלבשתי יותר מני רשמי, יש מצב? כשאני מתקלח, לאיזה צד אני פונה? עם הפנים לברז. בוא נהייתי בטוח שרק אני חושב על השאלות האלה. אין דבר כן, צריך את זה לפנים, צריך להרגיש שזה ממלא אותי. לאן אתה מסתכל כשאתה שותה בקבוק מים? אני אעשה לכם שוב. שמתי לב ואחרי הסתכלתי על הפקק, ואז נמד, בהילוך איתי. באיזו תנוחה אני ישן? אני יודע איפה זה מתחיל, אני לא יודע איפה זה ייגמר. אני מתחיל בתנוחת ה... תות ענך המון, אבל אני קם כל פעם במקום אחר, מבח, סלון. פותח טרופית מלמעלה או מלמטה, כמו שצריך. בחור בדיוק, כי אני מפחד ממשטרת הטרופיות. באיזה רוטב אתה טובל את השניצל? אני חולה על מיונז. מיונז, אני אוכל עם כל דבר. אני אוכל עם חביתה, עם דגים, עם בשר, עם שניצלים, עם המבורגרים, עם צ'יפסים. עם כל דבר אני אוכל מיונז. רוצה להשאיר באמצע או מחכה לסוף? אני שונא את אלה שחותכים באמצע, זה מחרפן אותי. במיוחד באוטו. מה נסגר איתכם, אנשים? האוקס, אוקס זה דבר, זה לא צחוק להעביר אוקס. מי שלוקח את האוקס, עם כוח גדול מגיע גם אחריות גדולה. בכמה מגבות אני משתמש במקלחת? מגבת אחת, מגבת אחת. פעם היה לי שיער ארוך, היה לי גם שתי מגבות. הייתי עושה את הגולגול הזה ו... מעיף את זה אחורה. עד תחילת יוד היה לי שיער ארוך עד התחת. אז תכניס את זה תמונה, פה. פה ככה, או פה. או פה ופה. הרבה אפטר אפקט. מאיפה אתה מתחיל לצחצח שיניים? טוב, אז ככה. קודם כל, לקחת את הבושת שיניים שלי ומנקה אותה, כאילו, סיבות, תגידו לכם, אני מתחיל את זה. זה עובד על החליצים, ככה? ויותר מזה, יש לי חבר שעשה גשם, הוא בדק את זה, באמת עושים את זה. צריך לעטות טיפה את הראש שלי לזווית, להיכנס טיפה בין החליפיים, גם למעלה וגם למטה. בשביל למנוע דלקות. אף אחד לא אוהב דלקות. וזהו, זה היה שיעור בדנטולוגיה, או איך שלא קוראים לזה. ואני שמחתי לספר לכם דברים על עצמי, ולהכיר את השאלות המוזרות האלה, שאין לי מושג מי כתב אותן, אבל זה היה מגניב לאללה. זהו, אני למדתי המון על עצמי, נראה לי שעכשיו אני הולך לעשות הסבה והופך להיות איזה שיננית או משהו כזה. עכשיו, כסף טוב, לא? כסף טוב. אם אתם מוזמנים להירשם לערוץ, מי שעדיין לא עשה את זה, ולהפעיל את הפעמון, כאן בערוץ של עוד בידור, וכמובן גם אצלי אתם מוזמנים להיכנס לעמוד של שרה קליזו מייבאי, ולהירשם לערוץ ולהפעיל את הפעמון. ואני מת שהסדרה כבר תצא, ואני מת שאתם תראו את הסדרה. אם אהבתם את הוולוגים, אז חכו שתראו את הסדרה טלוויזיה, כי היא הולכת להיות מטורפת ומדהימה, ומאוד מאוד מגוונת, עם המון... טוב, מה אני מספיילר לכם? תראו לבד.